בעצם מיישמים אחד מהעקרונות של המחוז בנושא של צמצום דקות אי הספקה. לכן אנחנו מבצעים פה עבודה שהיא עבודת אמ"ח, עבודה במתח חי, בלי להפסיק צרכנות, במתח גבוה. כדי לעמוד ביעד הזה של לתת שירות טוב לצרכן, אנחנו בעצם פה נכנסנו לעבודה היזומה הזו, מתוך מטרה לתקן את זה לפני שזה מתפתח. אנחנו מחליפים פה את כל הסופיות האלה, מקדימים לחורף, למה הסופיות האלה עומדות להתפוצץ כל רגע, קנים אותה, מחליפים את כל הסופיות ומרימים הכל חדש. כרגע אנחנו משיבים חזרה את הסופיות למעלה, ככה שבעצם צרכנים אפילו לא הרגישו שנמנעה מהם תקלה בעתיד הקרוב ממש.